לכודים באותה תפיסה שאומרת שהעיקר זה צמיחה כלכלית, וצמיחה כלכלית מובילים רק העשירים. אז אם העשירים יהיו יותר עשירים, תהיה יותר צמיחה. ולכן צריך להעשיר את העשירים, לתת להם יותר הכנסות, ואז לפי התיאוריה הזאת, בשלב מסוים, העשירים גם יאפשרו לכמה פירורים ליפול לנו למטה, לפי התיאוריה הזאת. ואם אנחנו נשב במקום מתאים באמצע, ונתפוס את הפירור, יהיה לנו גם פירור. אבל העיקר שהם יתעשרו, ואסור לפגוע בהם, ההפך צריך לעודד אותם. לכן מכרו, אני סיפרתי רק על שירותים, אבל יכולתי לספר על האחים עופר, ואפשר היה לספר על צים, ואפשר היה לספר על מפעלי ים המלח, ועוד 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 ועוד. עכשיו, כל עובדי הקבלן שם. נכון. אז עכשיו, כל המהלך הזה, הוא בעצם מוביל לאשליה של צמיחה. ותרשו לי רק לומר משהו על העניין הזה של הצמיחה. אומרים שישראל היא מדינה נפלאה. כל הזמן, או OECD, כן? כל הזמן היא צומחת ומביאים מספרים. התוצר הלאומי צמח, וזה צמח, וזה צמח. עכשיו, אני רוצה להסביר לכם בשתי מילים איך מחשבים, איך יודעים שיש צמיחה. אוספים את כל העסקות שהיו במשק, אוספים אותם ביחד, ולזה הם קוראים ההתפתחות הכלכלית או הצמיחה הכלכלית. במילים אחרות, אם למשל העלו לנו את שכר הדירה, מה קרה עם הצמיחה? היא עלתה מאוד הצמיחה, כי העסקות היו גדולות יותר, נכון? אם האחים עופר קונים איזה חברה, או אם דנקנר קנה עכשיו את מעריב, למשל,